חשבתם פעם מה קורה על הגג שלכם בשעות היום כשאתם לא בבית? כלום לא קורה עליו. לא היה נחמד להפיק ממנו תועלת לאורך שעות היום? כן. אז בואו נתחיל מההתחלה. לשרוף דלק לייצור חשמל זה לגמרי שנות ה-70, וכולנו יודעים לאן זה ייקח אותנו בסוף. הטכנולוגיה התפתחה מאז, וכבר יש לנו מדפסות תלת מימד, רחפנים וגם פאנלים פוטו-וולטאיים, שיכולים לספק מהשמש אנרגיה נקייה במקום מזהמת. אז למה בעצם זה לא קורה? כי אין מספיק קרקע. מרבית הארץ לא ממש פנויה, ובדיקה מקרוב מראה שאפילו בנגב מרבית השטחים הפתוחים תפוסים בשטחי אש, שמורות טבע ושטחים חקלאיים. וגם חלק מהחשמל פשוט ילך לאיבוד בדרך הארוכה חזרה למרכז הארץ. נו, אז זה הכל? לא, זה גם מסוכן. לשים את כל הביצים בסל אחד זה אף פעם לא רעיון טוב. גשם של טילים, גשם של עננים ואפילו רעידת אדמה יכולים להשאיר אותנו ללא חשמל. אילו רק היינו מצליחים למצוא שטח שיהיה חשוף לשמש לאורך כל השנה, יהיה קרוב למוקדי צריכת החשמל, שזה אנחנו, ויהיה מפוזר למאות אלפי יחידות ייצור קטנות. הפתרון מעל הראש שלכם, מהפכת הגגות הסולריים. התוכנית שתחסוך למשקי הבית עשרות אלפי שקלים ותייצר שליש מכמות החשמל הנדרשת לכלל המדינה. אבל רגע, לקנות את זה לא יקר? לא! עלות מערכת פוטו-וולטאית שווה לחופשה משפחתית בחול או שדרוג חד פעמי של האוטו. והחיסכון בהוצאות החשמל יחזיר את ההשקעה והרבה מעבר לה. אוקיי, תמשיך. מהפכת הגגות הסולריים תהפוך את המדינה שלנו למקום טוב יותר, פשוט כך. איך? תייצר אוויר נקי, תוריד את יוקר המחיה, תחזק את הביטחון האנרגטי בשעת חירום, תקטין את אי השוויון, תשמור על שטחים פתוחים, תצמצם הפסקות חשמל ותייצר מקומות עבודה. כל אלו ביחד יתרמו לכלכלת המדינה 2 מיליארדי שקלים מדי שנה. רגע, בואו נעצור. למה בכלל אני מספר לכם את כל זה? שתדעו, לא כל מדינה התברכה בכזה משאב טבע, והגיע הזמן שננצל אותו. תתעניינו במערכת פוטו-וולטאית לגג שלכם. זה כלכלי, זה סביבתי, וזה נראה מגניב. היוזמה אינה אישית ואינה ממומנת על ידי גוף מסחרי. תיכנסו לאתר כדי ללמוד עוד ולבדוק את הכדאיות של ייצור חשמל סולרי על הגג שלכם, ולא רק דרך סרטון פייסבוק.